איציק, מה? אני לא מצליח להירדם. מה קרה, עידן? יש לי כל מיני מחשבות. איזה מחשבות? מחשבות. איזה מחשבות? מחשבות לא טובות. מה? אתה מכיר את זה? בטח שאני מכיר את זה. באמת? גם לך זה קרה פעם? ברור. עידן, לכולנו יש מחשבות. חלק נעימות וחלק לא נעימות. והכי מרגיז זה שהמחשבות הלא נעימות מגיעות בדיוק לפני השינה. נכון. אני לא יכול להירדם ככה. אוף. אז מה אפשר לעשות? אפשר אולי לשרוק. לשרוק? כן. לשרוק בחושך. זה נחמד. כל אחד לפעמים שורק בחושך, זה נעים, זה תמים לשרוק בחושך. גם אני לעצמי, גם אחר במקומי. כל אחד קצת פוחד לבד בחושך. כל אחד קצת בודד בתוך החושך. שום דבר באמת, רק טיפה לא שקט. תכף זה יעבור, תכף ידליקו אור. מחשבות לא טובות באות בחושך, לא מרפות, לא עוזבות אותך בחושך. על רוחות ושדים, אוי, ודברים מפחידים. תכף זה יעבור, תכף ידליקו אור. גם אני לעצמי, גם אתה וגם את, על רוחות ושדים מפחידים. תכף זה יעבור, תכף ידליקו אור.
עידן. עידן. הוא נרדם.